פחד. מילה אחת שעוצרת 99% מאוכלוסיית העולם. מה אם היינו משנים את הכיוון והופכים את הפחד לדחף? אם הייתה לכם אפשרות לזרוק את עצמכם בכל מקום שהוא בעולם, ללא כל אמצעים, ללא כל משפחה, בלי לדעת איפה תחיו, בלי לדעת לאן תפנו, הדבר היחיד שיש לכם לאחוז בו הוא האמונה. האמונה בעצמכם, האמונה ביכולות שלכם, האמונה ברעיונות שלכם, האמונה בחלומות שלכם. רובנו חיים את החלומות שלנו בראשנו, נותנים לפחד לנהל אותנו, מנסים להתאים את עצמנו לסביבה, כשבתוכנו אנחנו יודעים מי אנחנו ולמה אנחנו באמת מסוגלים. השאלה היחידה שנשארה לשאול היא, האם אתם מוכנים ללחוץ על ההדק?